עוד משהו מרגש. אנחנו עם הסיפור הזה, סגן אלוף סלמן חבקה, זכרו לברכה, שנפל בקרבות בעזה, נכנס ללב למדינה שלמה. פרויקט אות חיים מצא דרך ייחודית להנציח אותו בעזרת גופן, פונט, שפותח בהתאמה לכתב ידו, ובעתה נוכל כולנו להשתמש בו. מצטרפים אלינו עכשיו לאה מורמנשטיין, ירחי שיזמה את הפרויקט, ואלחנן בן ארי, מי שבפועל יצר את הגופן של סלמן, זכרו לברכה. אבל תחילה, בואו נזכר בהקלטה עוצמתית של סגן אלוף סלמן חבקה, זכרו לברכה, מהימים הראשונים של הלחימה. טוב, אז אני סלמן חבקה, מפקד גדוד 53. אני רוצה להגיד גם שאני גאה בלוחמים שלי. יש לי לוחמים גיבורים אמיתיים, הגיעו מהר מאוד לטנקים, פעלו במהירות, פעלו בנחישות, באחריות ובלוחמנות אמיתית, כמו שאני מצפה מהם. אמרת להם שגדוד 53 נועד להוביל ניצחון, גדוד 53 ימשיך להוביל את הניצחונות. כן, תודה שהצטרפתם אלינו. ספרי לנו על היוזמה, על הפרויקט, גם השם מקסים, אות חיים. מאיפה בא הרעיון? תחילת המלחמה בעצם עשתה איזה סטופ בעבודה בסטודיו, והלב נורא נפתח אצל כולם, וכל אחד רצה לתת משהו. ואני הרגשתי שהמקום שלי בתרומות כאלה ואחרות מסוג עיצוב גרפי. ואז פנתה אליי חברתי יעל מסיקה מימון, שהבת שלה איבדה חברה טובה שלה, ניב רביב, שנרצחה בכפר עזה. כן, תומר. וביקשה שניצור פונט מהכתב יד שלה. כן, כן, תומר. לא ידעתי שזה קשור, אבל עכשיו שאת אומרת את השמות, אז מסתבר שזה בת משפחה שלי, אז זה נחמד לגלות שיש יוזמה כזאת מקסימה. אז נעשה גם גילוי נאות. איך עשיתם את זה? איך הצלחתם לעשות את זה בפועל? אני מניחה שפניתם למשפחה וביקשתם את כתב ידו? המיזם עובד ככה, אנחנו מנסים לגייס מצד אחד מעצבי פונטים, שזה בעצם נישה בתוך העיצוב הגרפי, נישה מיוחדת ומקצועית במיוחד, ומצד שני לגייס משפחות שבדרך כלל פונות אלינו. כשהמיזם הזה התחיל לעלות ולהישמע, משפחות פנו אלינו בבקשות ליצור פונט מכתב ידם של היקירים שלהם. תספרי איך בפועל אני יכולה... כן, איך משתמשים בזה לפני שבאמת נחזור לסלמן, זכרו לברכה? יש אתר למיזם, באתר המיזם ניתן לראות את הפונטים ולהוריד אותם. ככל שהזמן יעבור, יש כרגע בעבודה כ10 פונטים. כבר עלו לאוויר 3 פונטים, אנשים מורידים אותם, אני חושבת שעד היום די מהר היו למעלה מ1000 הורדות לפונטים. אני מקווה שאחרי השיחה שלנו אפילו יהיו יותר. יש לנו מסר מיוחד להשמיע לכם של אביו של סלמן. בואו נראה את הדברים שהוא אומר ומתייחס לפרויקט ההנצחה שיזמתם. לא האמנתי עד שראיתי את זה. אמת, הגופן שהביאו אליי ומיישם את כתב ידו של סלמן מוכיח לי עוד פעם שסלמן חי מולי. משהו לתדהמה. אמת, כל הכבוד למי שיצר ועשה את זה. זה הדבר היחיד שאני האמנתי שהוא ינצח את סלמן להמון שנים, גם לי וגם לבן שלו. תודה לכל מי שטרח ועשה. זה באמת מאוד מרגש. אלחנן, אני רוצה לשאול אותך, איך הרגשת כשהיית צריך ממש לאייר את זה ולחזור אל כתב ידו, ומה למדת תוך כדי העשייה? זהו, שאני אפילו לא איירתי את זה ולא שחזרתי את הכתב, זה ממש לקחתי את הכתב עצמו, זה לנקות דברים כמו נגיד סרטוט של השורות או אותיות דבוקות ודברים כאלה, אבל לקחת את האותיות האיכותיות יותר, כאלה שמעצבים יוכלו להשתמש באותיות ולהכניס לתוך תבנית מסוימת של קובץ פונט. השתדלתי לשמור כמה שיותר על האותנטיות של הכתב, אם זה אותיות שמתחברות ואותיות שמדגישות את הסגנון המיוחד של הכתב, יש לו ממש כתב מיוחד לסלמן.
זהו, אז השתדלתי ממש להתחקות אחר הכתב שלו ולא ללטש כמה שאפשר. פרויקט מקסים. לאה ואלחנן, תודה שדיברתם איתנו ותמשיכו לעשות טוב.